אני רוצה להגיע בורא עולם להיות, שאתה תהיה מקום ראשון. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תקשיבו, יש גמרא, מסכת ברכות. אני רוצה עכשיו להגיד לכם ההלכה, תזכרו את ההלכה, שימו אותה בכיס, וגם ספר לכם סיפור איך ההלכה הזו נוצרה. שימו לב, נסעת למסעדה עבדאללה באור יהודה, אכלת שמה, מה זה, לחם, פתחת שולחן, פינקו אותך שם, יופי. אכלת עם החברה, עם המשפחה. חזרת לבית, עברו 40 דקות. את בבית, פתאום את אומרת לאמא שלך, לאחותך, לחברה שלך, לחבר שלך, אחי, לא בירכת ברכת המזון. אופה. מה ההלכה אומרת עכשיו? האם מותר לי לברך ברכת המזון בבית, או שאני חייב לחזור למקום שאכלתי באור יהודה, לברך שם ברכת המזון? זאת השאלה, רבותיי. התשובה היא, אם זה קרה בשוגג, כמו שסיפרתי, אומר מרן הרב עובדיה, מעיקר הדין אתה יכול לברך בבית. אם אתה תחזור, תבוא עליך הברכה. בסדר? זאת ההלכה. עכשיו תקשיבו טוב, מאיפה נוצרה ההלכה הזאת. בית שמאי אומרים, אדם שבשוגג עקר מהמקום שלו, חייב לחזור ולברך במקום. זה בית שמאי. תחזור בבקשה לאור יהודה. בית הלל אומרים להם, מה? בן אדם שאכל עכשיו בראש המגדל, 100 קומות. ירד 100 קומות בלי מעלית. שכח לברך שם, מה עכשיו צריך לעלות את כל 100 קומות כדי לברך? מה הולך פה? זאת השאלה של בית הלל לבית שמאי. עד כאן זה מובן? מה עונים להם בית שמאי? אם האדם הזה היה שוכח אייפון בקומה 100, מה זה שוחקים? היה עולה לחזור לקחת את זה או לא? היה הולך לחזור או לא? רץ, מה זה רץ? כמו איילה, אייפון שלי, שלא יפתחו לי אותו, יראו מה יש שם, רץ. הוא רץ להביא אותו. מה זה רץ? טוב, הם לא אמרו אייפון, אמרו ארנק עם זהב. הוא רץ או לא רץ? רץ. אם הוא רץ בשביל עצמו, בשביל הקדוש ברוך הוא, לא כל שכן, הבנתם מה הם אמרו בית שמאי? נכון, נפסקה הלכה כבית הלל, אבל יש פה מהות חוץ מהלכה. אל תתייחס לבורא העולם הכי יקר מספר 2. לכן הגמרא מביאה שם מעשיות, מביאה מעשה היה אחד, הוא עשה כבית שמאי. מה זאת אומרת? הוא שכח, וואי, הלך למקום אחר, חזר לבת ים, אמר לא, אני חוזר לאור יהודה. בוא נה אחי, אבל אתה פטור, תברך פה. לא, לא, אני רוצה להחמיר, לחזור לאור יהודה. חזר לעבדאללה, מה מצא שם? ארנק מלא כסף וזהב. איזה כיף שחזרתי, בורא עולם.